אלעד כעת, 3 חודשים אחרי ניתוח לטרג'י ארתרוסקופי בכתף שמאל, על רקע פריקות חוזרות. אלעד, בוא תדגים לנו קצת איך אתה מרים את היד. שתי ידיים למעלה. אוקיי. שתי ידיים ככה בצדדים של הגוף, תסובב אותן החוצה, יפה. שים שתי ידיים אחורי הראש. אוקיי. איך אתה מרגיש עכשיו? הכתף יציבה? כן. לא פרקה מאז הניתוח? לא. אוקיי. לא.